אני נותנת לילד ממתק, או נלך על פרי, שזה יישמע קצת יותר בריא, ואם הוא לא פותח ומחזיק את היד עד שאני אגמור לחלק, או עד שאני שנייה זה, אם הוא לא עושה את ההשתדלות הזאת ומכין לי כלי שאני אוכל להניח לו שם את הממתק, אז איפה אני אניח לו? איפה השפע ייכנס? אני אשפוך את זה על הרצפה? מה יקרה עם הדבר הזה? זו דוגמה מאוד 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 פשטנית, אבל כאילו בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שהשפע צריך כלי, לאן להיכנס. יש מצב ששכחתם שנולדתם עם יכולת מנהיגות והובלה, עם כוח של בחירה והשפעה? נועדתם להוביל, זה בטוח. רק במרוץ החיים אתם כל כך עסוקים, ואולי שכחתם לרגע לעצור, לבחור ולהוביל. אז אני לאה הופמן, וזה הפודקאסט DNA של מובילים, שבו נדבר על עסקים, על שיווק והצלחה, ועל איך להפוך את עצמכם והעסק שלכם למובילים ומלאי השפעה. ויש לי גם בשורה טובה. להוביל זה להיות בבחירה. זה להיות מלאי השראה לסביבה ומלאים בזכות עצמכם. עכשיו אפשר להתחיל. מה העניינים? מה שלומכם? מה קורה? איזה כיף לפתוח פה עוד פרק בפודקאסט. ואחרי העצירה שככה היה לי אחרי 8 פרקים, לא מובן לי מאליו כל כך הרבה פידבקים על 2 הפודקאסטים האחרונים, על פרק 9 בכלל, קיבלתי מכם כמויות של אהבה וכמויות של פידבק וכמויות של גם שאלות וכל מיני דברים. ואני סופר מעריכה ומודה על זה, זה כל כך לא מובן לי מאליו ומרגש אותי ברמות. לשמוע שהתוכן רלוונטי וכזה שהוא בנושאים שהם באמת רלוונטיים לנו, לכל אישה. אז שיא תודה על זה, על כל אחת שעוצרת וכותבת לי ומגיבה ומפדבקת, ואפילו שואלת או משהו, זה באמת גורם לי להרגיש שבאמת התכנים הם רלוונטיים, וזה נורא נורא כיף. היום הפודקאסט שלנו הולך להיות טיפה שונה, כי אני פשוט הולכת להקריא לכם שאלה שקיבלתי מעוקבת מהממת, ואני טיפה ארחיב באיזה סיטואציה והכל, וזו שאלה כל כך חזקה שהתשובה עליה היא באמת לא כל כך קצרה, ולכן אמרתי, אוקיי, אני פשוט אשמור את זה לפודקאסט, וברגע שאני ככה יגיע לזה, אני פשוט ארחיב על זה בפודקאסט, והיא כל כך נהנתה ושמחה, אז אמרתי, יאללה, זה מה שאני אעשה בעזרת השם. והיום הגיע הרגע הזה, והגיע הזמן הזה, שאני ככה, הגיע הזמן שאני מרגישה שכאילו, טוב, היום בוא נענה על זה, בפודקאסט הזה. אז אני אתחיל ככה, אני פשוט אסביר לכם מה הייתה הסיטואציה, ואני אקריא לכם ככה את השאלה שלה, ממש זה היה בהקלטות בוואטסאפ, אבל השתדלתי לתמלל את זה ככה, כשיהיה כמה שיותר ברור, ואז אנחנו פשוט נתחיל להבין את הנקודות ולדבר עליהן, כי באמת היא העלתה נושא כל כך חשוב ומהותי. טוב, אז ככה, בתחילת השנה שלנו, שנה אמיתית, אמנם היום אני מקליטה את הפודקאסט ב1.1 של 2026, אבל בתחילת השנה של היהודית, שבאמת שם אנחנו חוגגים, ואם כבר הזכרנו את זה, אז שמעתי שם פעם וורט מאוד מאוד יפה בשם רב, ונראה לי פנחס מקורץ אם אני לא טועה, ויש מצב שאני טועה, כי זה ממש לא תכננתי לדבר על זה, ותוך כדי פתאום עכשיו זה עלה לי, שהזמן הזה, הראשון, הוא לא סתם זמן גדול, הוא זמן דווקא לפעמים גדול בשמיים, שפתאום השם רואה איך הם הגויים פותחים שנה, באיזה עוללות, באיזה שכרות, באיזה מסיבות, באיזה כל כך הרבה דברים שהם הכי לא העולם שהשם רוצה שיהיה פה, ואז הוא נזכר איך אנחנו פתחנו את השנה שלנו, בפחד, בקרבה, באהבה, בהמלכה, בחזרה בתשובה, בהתבוננות, בהתקרבות אליו, בהתקרבות אלינו, ואז הוא עוד יותר ממתיק לנו את השנה, הוא עוד יותר אומר כאילו, וואו, איזה עם מדהים יש לי שככה הם פותחים את השנה, וכל כך לא כמו שעכשיו כל הגויים חוגגים. אז זה ככה וורט יפה שנזכרתי בו תוך כדי, ובאמת בתחילת השנה עם כל המקום הזה שלה, יותר התבוננות ובאמת חושבים על שנה חדשה, ומדברים על זה שמזונותיו של אדם קצובים לו והכל, אז במהלך הזמן הזה עשיתי אתגר של 15 ימים, שהוא אמנם הוא נמשך הרבה יותר מ-15 ימים, כי הוא לא היה רצוף, כי היה לנו את החגים באמצע, והוא בכוונה היה, אבל 15 ימים שבהם שלחתי ממש סרטונים בין 8 דקות לרבע שעה,
ממש סוג של קורס דיגיטלי שנתתי אותו חינם, על הנושא הזה של שפע, איך לפתוח שפע, איך לפתוח את השנה בצורה נכונה, ובאמת האתגר היה מדהים וקיבלתי עליו, תודה להשם, באמת עשרות תגובות מנשים שהם נפתח להם כל מיני כיווני חשיבה וכל מיני, ובאמת ברוך השם זה היה ממש ממש יפה, ואולי בהזדמנות אני אעשה אותו שוב, או יוציא אותו כקורס דיגיטלי או משהו באיזשהו שלב, כמובן אם כן אני אספר על זה. בכל מקרה, לקראת סיום האתגר, אז קיבלתי ממנה, מאחת המשתתפות באתגר, את השאלה הזאת, ובואו נעבור לשאלה ונבין מה זה אומר, על מה היא מדברת ועל מה אנחנו רוצות לדבר. אוקיי, פתחה, תודה על כל הסרטונים והאתגר וכולי, מקצרת לכם, תודה אבל לך על הפידבק, היה לי כיף לשמוע, וכיף לי שהיה לך כיף לשמוע ושכולי וכולי. בקיצור, היא אומרת, יש לי שאלה, אני מבינה את העניין שקיבלנו כלים כדי להשפיע ולעשות טוב בעולם, אבל יש לי שאלה, אם השם רוצה שאשפיע מכישרונותיי, אני עושה השתדלות קטנה, אבל למה צריך להיות שם כל כך הרבה מאמץ? לעלות, לפרסם, לשווק, נגיד שיש לי אתר, מי שצריך בסוף יגיע אליי, הרי עשיתי השתדלות בסיסית, שמתי אתר, ומי שצריך בסוף יגיע, הקדוש ברוך הוא ישלח אותו. כל הקטע הזה של קהילה, של שיווק, שאני שומעת כל כך הרבה, אז גם אני מעלה קצת סטטוסים, אבל אני לא מתחברת בכלל לכל העניין של העלאה, של התכנים, אין לי מספיק תוכן בכלל, אני מרגישה שאני לא נהנית מזה, זה לא מעניין אותי, לא מתחברת, בטח לא להסריט את עצמי. למה בכלל צריך לעשות כל כך הרבה שיווק? למה צריך קהילה? למה צריך... הרי אם מישהו צריך להגיע אליי, הוא יגיע אליי. אז אני שנייה אעשה פה הפסקה, היא שלחה לי את זה בכמה הקלטות, היה לנו טיפה שיח בין לבין, ואני אסביר שבעצם אחד מהדברים שממש ממש הסברתי באחד מהקטעים הקטנים שנכנסו ככה באתגר הזה, שבאמת למה בן אדם בכלל צריך לצאת לעבוד? משתי סיבות עיקריות. אחד, שבאמת השם נתן לכל אחת מאיתנו ולכל אחד מאיתנו כלים מיוחדים שהוא רוצה שהיא תגלה אותם בעולם. הרי הוא נתן לה מתנות ובסוף היא לא משתמשת בהם. והיא לא מגלה אותם בעולם, אז הוא נתן לנו את הצורך הזה לצאת לעבוד, כדי שנגלה את המתנות ואת הכוחות ואת הכלים המיוחדים שקיבלנו. ומצד שני, באמת שנגדיל את הטוב בעולם, שנגדיל את איכות האינטראקציה שלנו עם אנשים, את האינטראקציה שלנו בכלל עם אנשים, הרי מחירה וכל עסק, בסוף אין שום עסק שיכול לעבוד עם עצמו. כל עסק תמיד צריך אנשים בשביל לגדול, בשביל להרוויח, בשביל להשפיע, בשביל להתפרנס, הוא צריך עוד אנשים. וזה בעצם אחת מהמטרות, אני אומרת את זה נורא נורא בקצרה, אבל רק שנבין את הרעיון. אז היא אומרת, אוקיי, הבנתי שאני צריכה להיות פה ואני צריכה למצוא את הכלים שלי ולהשפיע ולעשות טוב וכו'. אבל למה אני צריכה כל כך הרבה לעבוד סביב זה? למה לא מספיק שאני עושה משהו ואני פשוט... זהו, כאילו עשיתי את שלי, בניתי אתר, מעכשיו כל מי שהשם רוצה שישלח אליי לתוך האתר ופשוט יגיע אליי ויקנה, כאילו למה כל כך הרבה מאמץ, מה כל הסיפור סביב הדבר הזה? ואני ממשיכה עם השאלה השנייה שהיא כתבה לי ואני אוסיף, ואז היא הקליטה שוב, כתוב שמזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה, כמה השתדלות בכלל צריך לעשות? אני מוסיפה שבכלל אנחנו כנשים, היא אומרת, בכלל לא מחויבות בפרנסה, היא אומרת גם מה דיברת על זה, זה נכון, במאמר מוסגר, אני פה חוזרת כן לדבר על עצמי, אני מדברת גם על הנושא הזה, באתגר הזה, ואני חוזרת אליה למה שהיא אומרת בהקלטה, ובכלל זה לא באמת הנושא שלנו, כמה אנחנו צריכות להשתדל, יש לי כישרונות ויכולות ואני רוצה לבטא אותם, אבל לא חושבת שאני צריכה לעשות את כל זה כדי להתפרנס, בעלי עובד ברוך השם, הוא מפרנס ראשי, ומרגיש לי שהרבה נשים נכנסות לזה, כי הן רוצות להרוויח מלא מלא, ואולי הן מפספסות שזה לא התפקיד שלנו במקור. עבדתי בחברת הייטק, ולא נהניתי, ואחרי 2 פוטרתי בגלל צמצומי עובדים, הייתי יחסית בין הטריות יותר, ואומנם לא נהניתי, אבל המשכורת שלי הייתה מעולה, באמת, הרווחתי מצוין, והיה לי ראש, והיה לי יכולות, והיה לי באמת תנאים טובים ומעולים, והיום שאני עושה דווקא את מה שאני אוהבת ונהנית וכביכול מגלה את הכלים שלי, ההכנסות שלי לא מתחילות להתקרב למה שהיה אז. והן גם לא יציבות ולא קבועות, ואוקיי, אני גם אמא בבית ולכן אני באמת לא כל כך הרבה סביב העסק, אבל דווקא שם הרווחתי כל כך יפה ועכשיו הרבה יותר קשה ומאתגר.
ובהוספה האחרונה, בהקלטה השלישית שלה, היא אמרה לי שבאמת, ואני אתקצר לכם את זה עוד קצת, כי זה היה גם קצת ארוך, היא אומרת, בכלל אני אדם שאני אוהבת את הפרטיות שלי, אני לא אוהבת ואומרת לעולם, בואו תגידו, תראו מה אני עושה וזה. היא אומרת, זה ממש עושה לי רע. לא רק שזה עושה לי רע, אני בהתנגדות לזה, אני לא יכולה לסבול את כל אלה שכל הזמן מעלות ומראות ומשתפות ומשווקות. והיא אומרת, כנראה יש אנשים שאוהבים את זה. ומה עושה מי שלא אוהב? היא שואלת אותי, מה עושה מי שלא אוהב? מה עושה מי שלא אוהבת ולא מתחברת לזה? ולא רק לא אוהבת ולא מתחברת, יש לה ממש התנגדות לזה. אז טוב, כאילו, ממש פתחנו פה, ואיך אומרים, הרימה להנחתה באמת לאחת השאלות שאני חושבת מעסיקות את כולנו, כל אחת, במיוחד אותנו כנשים, שזה באמת לא התפקיד הבסיסי שלנו. וזה באמת, כאילו, כל הנושא הזה של עבודה, של השתדלות, של כמה להתאמץ ולמה להתאמץ, ואם מזונותיו של אדם קצובים לו, אז כאילו, מה העניין בכל המאמץ הזה, ומה העניין סביב כל הדבר הזה. אז לפני שאני ככה עוברת ומתחילה לדבר על הנושאים עצמם, חשוב לי מאוד שנייה, כאילו, לעשות עברת דברים, או איך נקרא לזה, תאום ציפיות, או מה שלא יהיה. אני לא רב, הכי רחוק משם, ולא רבנית, כאילו, הלוואי, אבל ממש רחוקה משם. ולא איזה, אפילו לא, כמו שקוראים היום ברשת, הם משפיעת דת קהל, וואי, הכי לא. הדבר היחיד שאני פשוט יכולה לשתף מהניסיון שלי, אמנם אני גם לא בת 100, אני בסך הכל בת 32, אבל חקרתי המון את הנושאים האלה, כי הם נורא עניינו גם אותי. וסיפרתי לכם קצת בפודקאסטים קודמים ובכל מיני, שבאמת הגעתי לעולם המנטלי הזה לא מהאוויר, באמת ממקום של אחרי הרבה עבודה, ואחרי הרבה התנסויות בעולם העסקי, ואחרי אחרי משרד פרסום שברוך השם עבד, ובמקביל עבד והצליח, ואני במקביל נשחקתי וכולי. ובאמת אז אני מגיעה כאילו ממקום של נקודת מבט. אני מאוד אשמח אם יש לכם מה להוסיף על זה, אם יש לכם מה להגיד על זה. אבל כאילו לא להסתכל על זה כתורת משה מסיני, אני לא מסתכלת על זה ממקום של לא הלכות ולא, באמת כאילו נטו שיתופים מכל מה שלמדתי וחקרתי והתעניינתי סביב הנושא הזה, וזה מה שאני רוצה לשתף אתכם. אז טוב, מקווה שזה היה ככה, באמת ברור שלא יהיה כאילו, זה משהו שטוב כאילו ככה, ולא, זה ממש שיתוף של הזווית האישית שלי ונקודת מבט שלי. אז באמת, בואו נחזור ככה ונתחיל לצלול לעומק של הדברים, ונבין מה יושב שמה, מה סביב הדברים. היא העלתה כל כך הרבה נקודות שהן בסוף קשורות אחת לשנייה, והן כל כך נכונות, וכולנו מתמודדות איתן. כולנו גם בדרך כלל, אני חושבת, עוברים עליות ומורדות, לפעמים יותר זורם לנו, לפעמים אנחנו מרגישות שאנחנו יותר בקריאה ובמאמץ, ומה הולך שמה, ובוא נתחיל עם הנקודה הראשונה שהיא אמרה, כאילו, למה אנחנו באמת, אם אני אתקצר את זה, למה אנחנו באמת כל כך צריכות להתאמץ? למה אנחנו באמת צריכות לעבוד כל כך קשה? הרי אם מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה, אז לא מספיק שאני אבנה אתר ויזרוק את זה לאוויר, ודי. אז האמת שיש בזה כמה תשובות שאני אתייחס לכמה חלקים מהם. והתשובה הראשונה, שאני כאילו, שוב, אני לא אקרא לזה שאלה ותשובה, אני אקרא לזה יותר נושא הראשון שאנחנו רוצות לפתוח, זה שבאמת שפע מחפש כלים ראויים. אחד מהדברים המאוד משמעותיים בשפע, זה שבאמת, אמנם מה ששלנו נגזר ומה ששלנו יגיע עד אלינו, אבל במקביל יש לנו חובה מאוד גדולה. כל מי שפותחת כל ספר של אמונה וביטחון, כל פרשן שמדבר על אמונה וביטחון, תמיד זה הולך ביחד. לקבוצות שלי של בטוחה, אני קוראת בטוחה פתח בהשם ועשה טוב, כאילו זה הפסוק, הדגל שאני מרגישה שהוא באמת מתמצת כל כך הרבה סביב הנושא הזה של השתדלות ואמונה, ואנחנו מדברות על זה הרבה גם בזומים שסיפרתי לכם עליהם, אבל באמת הנושא הזה, לפתוח כלי לשפע, זה אומר שאני באמת צריכה לעשות השתדלות.
עוד רגע אנחנו ניכנס כמה השתדלות וכולי, זה עוד נושא. אבל מה שברור, קודם כל מנקודת ההנחה אנחנו צריכות לצאת, ברור שאנחנו צריכות לפתוח כלים לשפע. השם הביא לנו מתנות מדהימות, ואנחנו צריכות להשתמש בזה, ואנחנו נדרש מאיתנו להשתמש בזה. אבל מעבר לזה, כשבן אדם יש לו שפע, להשם יש שפע ענק ואדיר בעולם, שאני לא זוכרת אם אמרתי את זה פה בפודקאסט, אבל דיברנו על זה באחד הזומים, שהיה בתוכן שכתוב, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. למה ישר מתי שהתורה פותחת התורה שירדה לעולם, ואנחנו יודעים שהשם הוא מקור הטוב, והטוב הכי גדול בעולם, וכל הזמן כאילו הוא משפיע עלינו רק טוב. למה הוא פתח במידת הדין, שאנחנו יודעים שאלוקים זה מידת דין? אז המפרשים שם אומרים לנו שבאמת השם פתח במידת דין, כי אם לא הייתה יכולת בעולם לצמצם את השפע האדיר שהוא מוריד עלינו בכל רגע ורגע. זאת אומרת שיורד בכל רגע נתון כזה שפע מטורף, שאנחנו פשוט צריכים איזשהו כלי, איזשהו גבול, איזשהו צמצום, כדי באמת להכניס אותו ולקבל אותו. עכשיו, נגיד שיש לנו אני נותנת לילד, אני רוצה לחלק, כאילו, אני אלך לדוגמאות הכי פשוטות, רק שנבין את הרעיון, אני נותנת לילד ממתק, או נלך על פרי, שזה יישמע קצת יותר בריא, ודווקא אצלי מאוד אוהבים פירות וירקות, אבל בכל זאת, ואם הוא לא פותח ומחזיק את היד עד שאני אגמור לחלק, או עד שאני שנייה זה, אם הוא לא עושה את ההשתדלות הזאת ומכין לי כלי שאני אוכל להניח לו שם את הממתק, אז איפה אני אניח לו? איפה השפע ייכנס? אני אשפוך את זה על הרצפה? מה יקרה עם הדבר הזה? זו דוגמה מאוד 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 פשטנית, אבל כאילו בעצם מה שאני רוצה להגיד זה שהשפע צריך כלי, לאן להיכנס. וכשאנחנו לא בונים את הכלי הזה, אנחנו לא באמת יכולים להכניס שם את השפע. זאת אומרת, זה די תלוי אחד בשני, זה די נכנס אחד בשני. עכשיו, יש המון דברים, דיברנו על זה ברחבה באתגר, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל אני אתמצת בקצרה שנבין את הרעיון. כלי זה משהו שאנחנו יכולים לעבוד עליו. ככל שאנחנו נגדיל את הכלי, ייכנס יותר שפע. אם ילד יעמוד לידי וייתן לי יד אחת, אז כמה מלפפונים או כמה גמבות שיכנסו לו, או כמה סוכריות שיכנסו לו לתוך היד, זה מה שאני אביא לו. אם הוא שם לי שתי ידיים, אז יהיה לי יותר מקום, יש מצב שאני אביא לו הרבה יותר, ואם הוא יביא לי ממש צלחת, אז אני אשים לו עוד יותר, ואם הוא יביא לי שקית ממש גדולה, אז יהיה לי אפשרות ויכולת לשים שם הרבה יותר. זאת אומרת, יש עניין מאוד מאוד משמעותי, איזה כלי אנחנו בונים, ובכמות הזאת, לפי איך שאנחנו בונים, יש לנו יכולת באמת לקבל את השפע. אז אם לא בנינו כלי, אם בנינו לצורך העניין אתר, או אם לצורך העניין אנחנו פעם בחודשיים מעלות פוסט, אז הכנו כלי מאוד מאוד קטן, ולפי זה בדרך כלל אנחנו נקבל את השפע. עכשיו מעבר לזה שאנחנו, כמו שאני אומרת הרבה פעמים, אחד מהדברים הכי משמעותיים בכל עולם החסידות, ובמקביל בכל העולם המנטלי שנשען מאוד בעצם על תורת החסידות ועל עבודת השם לפי דרך החסידות, אז זה העניין של להחזיק שתי תנועות. זה מצד אחד לדעת שאני עושה את ההשתדלות שלי, כי אני נדרש ממני להגדיל את הכלי ולהכין כלי לשפע, כי אני צריכה כלים ראויים שהשפע ייכנס לשם, ומצד שני לדעת שאין שום דרך בין העשייה שלי לתוצאות שאני אקבל. אבל כלי אני צריכה להכין, כי זה מה שנדרש ממני. כי כשהשפע יורד ומטייל בעולם, ואנחנו כמו שאמרנו, אנחנו יודעים, וכל המפרשים אומרים לנו את זה, שהשפע יורד לעולם בכל רגע נתון ומחפש כלים ראויים להיכנס אליהם. אז אנחנו מבינים שמה שאנחנו צריכים לעשות, זה באמת להכין את הכלים האלה. וככל שאנחנו באמת נעשה את העבודה בצורה כזאת שהיא בלי סטרס, תכף נדבר על זה, בצורה כזאת שהיא לא לפי אם אני אעשה אני אקבל, אלא אני מכינה כלי כי אני צריכה להכין כלי נקודה. מה שיקרה משם והלאה, אני באמונה שלמה שמה ששלי יגיע אליי. אבל מה שדורשים ממני זה באמת להכין את הכלי הזה. עכשיו, זה הנקודה הראשונה. מעבר לזה,
כשאנחנו נולדים, אנחנו מקבלים את כל העולם הזה באיזשהו סוג של מתנת חינם מטורפת, כן? אנחנו נולדים, ברוך השם, יש לנו הורים, יש לנו אוכל, יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים. אבל תחשבו על בן אדם כזה, קראתי מחקר מאוד מאוד מעניין, שדוקטור יחיאל הררי כתב על זה, ודיבר על זה באחד הפודקאסטים שלו, או באחד הספרים שלו, אני כבר לא זוכרת, אבל זה בטוח משמו, שהוא עשה על אחד המקומות הכי עשירים בעולם, שחיים שם, כאילו האנשים הכי עשירים בעולם. והוא כתב שם שאחוז ההתאבדויות בקרב צעירים שם, היא בין הגבוהים בעולם. וזה נתון לכאורה מטורף, כאילו, הם גדלו על מצע של כסף. יש להם את כל מה שהם רצו, רק לכו ותגשימו את עצמכם. אבל, מה מסתבר? שדווקא שם, הילדים שגדלו עם כפית הזהב הזאת בתוך הפה, הם באמת מרגישים שהם כאילו קיבלו הכל על מגש של כסף, הם לא עבדו על שום דבר. מה יש להם פה לעשות בעולם? מה יש להם לעשות? הם בעצם העשייה הזאת, ולמה אחת מהסיבות שבאמת אנחנו לא מקבלים את הכל על מגש של כסף, מעבר לזה שאמרנו שאנחנו צריכים לגלות את הכוחות והכל, שזה קצת הרוג אחד ביחד עם השני, הרוג באלף, שבאמת אנחנו נרגיש יש סיבה למה שאנחנו עושים, שיש משמעות למה שאנחנו עושים. זה בעצם מתנה נוספת ונבלעת, אני מסתכלת על זה בצורה כזאת, שהשם מביא לנו שאנחנו נרגיש שיש פה משמעות מאוד מאוד חשובה למה שאנחנו עושים. כי באמת, כמו שדיברנו ואמרנו, כמו שהיא גם אמרה, מזונותיו של אדם קצובים לו, של אדם קצובים לו. אבל בסוף יש כן משמעות לכלי שאנחנו פותחים, כי כמו שאמרנו זה כמה כלי שאני אפתח, שם יהיה מקום, וזה הכמות של השפע להיכנס אליי. אבל מעבר לזה, זה נותן לנו איזשהו סיפוק שאנחנו באמת עושים משהו ומייצרים משהו, וכאילו יש לנו איזשהו שליטה על הדברים. אפילו שאנחנו יודעים שאין לנו שליטה, ויש לנו שליטה רק על ההשתדלות, לא על התוצאות. ואני כל הזמן חוזרת, כי זה באמת נשמע פרדוקס, אבל כשאנחנו מבינים את העניין הזה של לחיות עם שתי תנועות בנפש, שהן לכאורה נראות מנוגדות, אנחנו מבינים עד כמה זה באמת נכון ומדויק ואמיתי. ובאמת, התחושה הזאת, תחשבו שכאילו הוא בן אדם גדול, שהוא כל הזמן מקבל כל מה שהוא רוצה על מגש של כסף. יצאנו להתקל פה ושם, לא, בכל מיני פרוטקציונרים או כאלה. הם באמת לרוב, אני כאילו שנייה מכלילה בהכללה גסה, אני לא עולה לי כרגע אף אחד לראש, אבל אני אומרת, אני יכולה להבין אם הם פחות מתאמצים לעבודה שלהם, כי בסדר, אבא שלהם ידאג להם. אני יכולה להבין, ובסוף מה קורה? הם לא באמת מממשים את עצמם, הם מעבירים את הימים שלהם לריק, ולא פלא שהם מרגישים שם באמת חסרי משמעות, חסרי סיפוק וחסרי זה. אז אחת מהסיבות שאנחנו באמת צריכים לעבוד, זה כדי שאנחנו נרגיש שיש תכלית למה שאנחנו עושים, שאנחנו באמת נרגיש איזושהי הרגשה שלא הכל פה במתנת חינם. וזה ככה הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, שהיא מבחינתי, אני לא יודעת, כאילו כל אחת מהם בא לי להגיד הכי קריטית, אבל נראה לי השלישית באמת הכי קריטית, והיא קשורה גם לעוד כמה נקודות שהיא דיברה על זה בהמשך, ואני תכף אסביר איך זה מתקשר. הנקודה הזאת היא שברגע שאנחנו עובדות, וברגע שאנחנו מדייקות את עצמנו, ומכניסות תכנים, ומוציאות תכנים, ומתאמצות סביב הדבר הזה, אחד מהדברים שקורים זה בעצם שאנחנו הופכות להיות יותר מדויקות. אנחנו הופכות להיות כאלה שהן באמת יותר מדויקות. זה קשור ביחד עם הנקודה הרביעית שאני רוצה להגיד, שבעצם כשאני עובדת וכשאני במאמץ, ושוב נדבר שנייה עוד מעט בנפרד כמה מאמץ וכולי, אבל כשאני עובדת, כשאני במאמץ, אני מראה שבאמת אכפת לי, שאני באמת רוצה להשפיע על העולם, שאני באמת לא רק כאילו אומרת מהשפה ולחוץ, טוב אני עשיתי את שלי, עכשיו אני אשב רגל על רגל ואני זרקתי כלי ועכשיו שיקרה משהו, אלא באמת אני מראה שבאמת אכפת לי שהעולם יהיה מושפע מהדברים הטובים שיש לי לתת. זה לא שאני עושה את זה כדי לעשות וי, זה לא שאני עושה את זה כדי להגיד אוקיי, יש לי איזשהו כלי בסיסי. זה לא שאני עושה את זה כדי להגיד חשבתי על העולם ואני מממשת את המטרה.
אני באמת, כשאני עובדת על זה ומתאמצת סביב הדבר הזה, ודואגת שאנשים אחרים ידעו על המוצר שלי, שרק אז כמובן תהיה להם יכולת לקנות ממני ולשפר את איכות החיים שלהם עם המוצר שלי, אני מראה שבאמת אכפת לי לשפר את העולם, ובאמת אכפת לי שהעולם יהיה מקום יותר טוב, ואכפת לי להגדיל את איכות האינטראקציה שלי עם אנשים, ואכפת לי שהעולם יהיה מושפע מכל מה שאני נותנת. זאת אומרת, אם אני יושבת ואומרת, אוקיי, כאילו בניתי אתר ואני יושבת רגל על רגל, ואני כמובן לא מתכוונת, לא למי ששאלה אותי ספציפי, כמובן אני מדברת פה מאוד מאוד כללי, ואני לא מדברת על אף אחד. רוב בעלות העסקים שאני מכירה, אף אחד מהם לא יושבת רגל על רגל. אבל כאילו, אני מתכוונת מבחינת אפילו הרעיון, או מבחינת, שוב, המקום הזה של ההשתדלות, ובאמת כמה לעבוד וכו', וכאילו המקום הזה, אז אני שנייה מגדירה את זה רגע לרגע, אפילו שאנחנו מבינים שזה לא ממש הכוונה, אבל כשאני נמצאת במקום הזה, אז אני כאילו אומרת, אוקיי, לא אכפת לי, לא כזה חשוב לי. אני עשיתי את שלי, זה בעצם, אוקיי, כאילו בשביל לעשות וי לעצמי, אבל לא כזה אכפת לי מי כן יקנה, מי לא יקנה, כי אני עשיתי את שלי, ומה ששלי יגיע עד אליי. בעצם מפה אני כבר מגיעה לנקודה החמישית, זה כאילו אני חילקתי את זה לעצמי בראש לנקודות, ואתם לא צריכות לאחוז לפי הנקודות, כי זה בעצם הכל קשור פה להכל. אבל הנקודה החמישית אומרת שאני באמת, אני פה לא הסיפור. הסיפור הוא מי העולם. מה העולם צריך ממני? מה אנשים סביבי צריכים ממני? מה הלקוחות שלי צריכים ממני? מה אלה שאני קיבלתי את החוזקות ואת הכישרונות ואת היכולות המסוימים האלה, כדי שאני אגלה אותם בעולם ויעזור להם? מה הם צריכים לקבל ממני? ברגע שאני כל הזמן אומרת, אוקיי, מזונותיו של אדם קצובים לו, מה ששלי יגיע עד אליי, ואני בניתי איזשהו אתר, וזה, או שאני מעלה פעם בכמה סטטוסים, אני מאוד מאוד שקועה בעצמי. אני לא רואה את האחרים. ואז אני בעצם לא מממשת את הרעיון הזה של כל הסיבה שבשלה אני נדרשת לצאת לעבוד, שזה ללכת להשפיע על העולם, לדאוג שלאנשים אחרים יהיה יותר טוב, לדאוג שלאנשים אחרים תעלה איכות החיים, וזה לא משנה אם אני מוכרת מוצר, אגב, היא עצמה מוכרת מוצרים מדהימים, לא ביקשתי ממנה רשות להגיד איזה, אבל הם מוצרים מדהימים שרק מלשמוע מה היא מתעסקת אמרתי, וואו, כאילו, מלא נשים צריכות את זה. ובין אם אני נותנת שירות שעוזר לאנשים לחיות בצורה יותר איכותית ויותר מדויקת, נכונה, או קלה ופשוטה, או בכושר או בבריאות, או לא משנה מה אני עושה. כל דבר שאני עושה, שאני יודעת שבעצם הוא אמור ויכול וצריך לעשות טוב לאנשים. אז ברגע שאני עסוקה באמת באנשים, ובלדאוג שהבשורה שלי תגיע אליהם כדי שאיכות החיים שלהם תשתפר, אז אני לא עסוקה כל כך בעצמי, אני עסוקה באנשים אחרים. ואז אנחנו מממשים עוד אחד מהעקרונות המאוד מאוד חשובים של השפע, שהשפע הוא בסך הכל צינור. השפע הוא בסך הכל צינור. אנחנו מכינים כלי, ככל שהכלי שלנו יהיה יותר גדול, יעבור דרכו הרבה יותר שפע. אבל השפע שאנחנו באמת יודעים, שאנחנו באמת, איך אני אגדיר את זה, שאנחנו בעצם בסך הכל צינור להעביר לאחרים. כשבסוף אני אדאג שלאחרים יהיה יותר טוב, שאחרים איכות החיים שלהם תשתפר, יעבור דרכי יותר שפע, ככל שאני אדאג שליותר אנשים יהיה יותר טוב, יעבור דרכי יותר שפע, וככל שאני יעשה בשביל זה דברים, ככל שאני אתאמץ בשביל הדבר הזה, ככל שאני אהיה סביב הדבר הזה, ובאמת יהיה אכפת לי שהעולם יהיה מקום יותר טוב, הכלי שלי יגדל, הצינור שדרכו עובר השפע יגדל, ואני באמת אהיה במקום שאני מראה שאכפת לי. ואני חוזרת פה לנקודה השלישית והרביעית שאמרנו, מעבר לזה, היא אמרה לי בשאלה, אין לי מספיק תוכן, אני מרגישה שאני לא נהנית מזה, זה לא מעניין אותי, וזה מאוד מאוד מובן. אבל אני רוצה להגיד פה משהו שנייה מנקודת חשיבה אחרת, ומניסיון שלי ושל הרבה בעלות עסקים שעברו אצלי את הקורסים ואת התהליכים, וגם לפני זה, כמו שאמרתי לכם, אני לא כאילו מתעסקת עם בעלות עסקים מאז שאני פחות או יותר בשוק העבודה, ובאמת המקום הזה שככל שאני עובדת וככל שאני מתחילה לייצר תוכן, פתאום אני אצליח לייצר עוד תכנים. כשאני יושבת בלי לייצר תכנים, יהיה לי מאוד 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 קשה לחשוב עכשיו על 100 תכנים בבת אחת. ואף אחת לא נדרש ממנה לשבת על 100 תכנים בבת אחת. אבל אם אני אשב על אחד, פתאום יעלה לי רעיון לעוד אחד. ואם אני אשב על 2, פתאום יעלה לי רעיון לעוד 2. ואז אני אתחיל להוציא אותם. ופתאום אני אתחיל לקבל תגובות מאנשים עם כל מיני שאלות, שפתאום ייתנו לי רעיונות לעוד מלא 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 תכנים.
והעשייה הזאת, כמו שחוסר עשייה מתדלק חוסר עשייה, גם עשייה מתדלקת עשייה, זה אפילו אולי עוד יותר חזק. ככל שאנחנו יותר בעשייה, זה מתדלק אצלנו את העשייה. ולא רק שיהיה לנו יותר רעיונות ויותר תכנים ויותר זה, אנחנו גם נתחיל יותר להתחבר לזה, וליהנות מזה, ולאהוב את זה. אז זה בסדר אם בהתחלה אנחנו לא מחוברות ולא אוהבות ולא נהנות. אם יש לנו ברוך השם את ה-70-80% של העסק עצמו, שהיא סיפרה לי שהיא מאוד נהנית ממנו, והיא אוהבת את העסק שלה, והיא מרגישה שזה הכוחות שלה והכלים שלה והכל, אז זה בסדר להתחיל עם 30% שאת פחות נהנית, ושוב, כאילו אני לא מדבר דווקא אליה, אני מדברת ממש ממש באופן כללי, לכל אחת מאיתנו שמרגישה בה במקום הזה, וכולנו לפעמים מרגישות נמצאות בסיטואציות האלה, ובאמת להתחיל עם המקומות האלה שהם פחות, וזה בסדר, לאט לאט שאנחנו צריכות לדעת, שאנחנו לא צריכות להפוך ביום אחד מכאלה שלא יודעות ולא יכולות ואין להם רעיונות לעלות תכנים, לכאלה מאסטריות מטורפות. לא, כל פעם ללכת על הצעד הבא. מה הצעד הבא שאני כן יכולה? לאיזה סוג תכנים אני כן מתחברת? אולי אני לא מתחברת ללהסריט את עצמי, או שבאופן עקרוני אני לא רוצה להסריט את עצמי, וזה בסדר גמור, וכל אחת עם המקומות שלה, ואולי נעשה על זה פודקאסט בנפרד, אבל זה פחות קשור לנושא שעל שמו אנחנו מדברים עכשיו. אז תנסי לראות מה כן, אולי את מתחברת לפודקאסטים, אולי את מתחברת לכל מיני סרטונים מעניינים שאת מביאה את המוצרים שלך בצורה מעניינת, אולי את מתחברת ללכתוב תכנים, אולי את מתחברת לשאלות תשובות מהקהל, אולי את מתחברת ככל שתנסי יותר באמת להיכנס למה הלקוחות שלך, שבעצם קונים את המוצר, מה הם רוצות לשמוע? הרי הם קונות את המוצר מסיבה מסוימת, כי הן מאמינות שזה יעזור להם, כי הן מאמינות שזה ישפר להם את החיים, כי הן מאמינות שזה באמת באמת יעשה להם טוב. אז בואי תתחילי מלדבר סביב הנושאים האלה, תתחילי לנסות לשאול נשים אולי מה מעניין אותם לשמוע, תתחילי לגעת בנושאים שהם כן מעניינים אותך ואת כן נהנית מזה. ווואי, מלא, תוך כדי שאני מדברת פה, נהיה לי חם, אז אני קצת יורד את הצעיף. היה לי כזה, התלבטתי אם לעשות את הפודקאסט היום, כי אתם שומעים על הגרון שלי ככה טיפה זה, אבל אמרתי, טוב, היום החלטתי, היום אני רוצה לעשות את זה ולדבר על זה, זה ממש בער בי. אז מקווה שזה יצא שפוי הקול שלי, אבל אפילו כבר נהיה לי מדי חם תוך כדי. ובכל מקרה, אני אומרת, כאילו, זה לא שאנחנו צריכות להשתלט על הכל בבת אחת, ולהגיד, טוב, כאילו, מהיום אני גם חייבת לאהוב וגם חייבת לעלות מלא. הכל טוב, תלכי בקצב שלך, תלכי כל פעם 15-20% יותר ממה שאת מסוגלת, שאת תרגישי שזה מאתגר אותך, אבל ברמה שאת מסוגלת לעמוד בזה. אני לא אומרת עכשיו לאף אחת, תעלי ממקום של אין תכנים, למקום שאת מעלה כל יום פוסט. ואני גם לא אומרת לכאלה שהן מעלות פעם בשבוע לכל יום. מה תקחי בקצב שלך? את מרגישה שאת מעלה פעם בחודשיים? בואי תתחילי עם פעם בחודש, ותראי איך זה עובד. בואי תתחילי עם פעם בשבועיים. את מרגישה שאת מעלה פעם בשבוע תוכן? בואי תתחילי עם פעמיים בשבוע, ותראי איך זה עובד. את מרגישה שאת מעלה תוכן שהוא מדבר יותר דברים סביב ופחות על הנושא עצמו ופחות נוגע בכאבים ובמה שבאמת מעניין את הלקוחות שלך, תנסי מתוך 4 תכנים לפחות שתוכן אחד ייגע ובאמת יהיה כן יותר רלוונטי עם חשיבה למה אנשים רוצים לשמוע ממך ומה את באמת רוצה להביא לעולם ולמה באמת, הרי לכל אחת יש את הסיבה שלה, למה היא הלכה דווקא על העסק המסוים הזה, יש כל כך הרבה סוגי עסקים בעולם. ונכון שאחת מהסיבות המאוד מרכזיות שכולם זה להתפרנס ולהרוויח כסף ולהכניס הביתה כסף ושיהיה יותר רוגע כלכלי ונחת וכו'. הרי בסוף אפשר לעשות את זה דרך מיליון דרכים. למה בחרת דווקא דרך עבודה מסוימת? כנראה יש לך שם משהו להביא לעולם. כנראה יש לך שם איזשהו משהו שאת באמת יכולה לתרום. אז תתחילי לראות איך ומה את באמת יכולה לממש את זה. ובאמת אני אומרת לכם את זה ממש ממש בהבטחה. ככל שאנחנו יותר מתחילות ויותר נכנסות סביב הדבר הזה, פתאום נהיה לנו יותר תכנים. אני יכולה להבטיח לכם שבאמת, כשאני גם, אני זוכרת את המקומות האלה, ואני ברוך השם אוהבת לייצר תוכן ומייצרת תוכן וכולי, שאגב זה ממש לא היה תמיד ככה, אני תמיד אהבתי לכתוב, אבל לא תמיד אהבתי כאילו באמת להוציא תכנים. וכן היה לי תמיד את הפחד הזה שכאילו, טוב, אבל אם אני יוציא את זה ואת זה ואת זה, על מה? אני אגמור לי על מה לדבר. ייגמר לי על איזה תכנים להוציא, כי די, כאילו, ואני אומרת לכם בהבטחה שזה ממש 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 לא ככה, כי ככל שאני מוציאה יותר תכנים, ככל שהתכנים שלי פוגשים ונוגעים ביותר אנשים,
אני פתאום שומעת על עוד איזה זווית ראייה מעניינת, ופתאום שומעת על עוד איזה תשובה מעניינת, ועוד איזה תגובה מעניינת שקיבלתי, שהיא בעצמה יכולה להיות נושא שלם לפוסט או לפודקאסט או לפרק או לסרטון או לשאלות ותשובות או לדיון או לכל דבר שהוא. ובמקביל אני אומרת, זה בסדר גם באמת, כשאנחנו נמצאות במקום הזה ונכנסות לנו את זה לראש, שכן, זה אחת מהדרכים שאני מראה שאכפת לי, שבאמת ההשפעה שלי תגיע לעולם, ושאני באמת לא עסוקה רק בעצמי, אלא אני עסוקה בזה שהעולם יהיה מקום יותר טוב, ושבאמת אני מבינה שאני בסוף לא יענה מזה שהכל יורעף עליי כמתנת חינם, אלא באמת כעבודה, ושאני מבינה שזה העניין של, באמת, אני במקביל צריכה להפוך את עצמי לכלי יותר ראוי, ולהגדיל את הכלי שלי והכל. אז כשאני עושה את כל הדברים האלה, אז אני גם אומרת, אוקיי, אז אולי חלק מהזה, זה באמת קצת להקשיב אולי לפודקאסטים בנושא, שיהיה לי עוד על מה לדבר. לקנות ספר או שתיים שיכולים לעזור לי לפתח כל מיני נושאים. לעקוב אחרי כמה נשים מתחומים מקבילים או מתחומים דומים, שיכולים לתת לי רעיונות והשראות על מה לדבר ומה לפתוח. וכשאנחנו נתחיל ונצבור את התאוצה הזאת, לאט לאט אנחנו ממש נהיה על הגל ויהיה לנו יותר קל ויותר כיף. אז להבטיח שנגיע למצב של הנאה, אני אישית חושבת שזה כמעט תמיד קורה, וגם מה שאני רואה בעיניים, גם מנשים שהיו מאוד מאוד רחוקות משיווק ומכל המקום הזה, הם פתאום כשהדברים באמת קורים, ושיש לזה משמעות, הרי למה אין לנו את הנקודת תענוג בכל מיני דברים? למה אנחנו לא נהנות מדברים? הרבה פעמים זה כי אין לנו את המשמעות של הדבר, אין לנו את הסיבה למה לעשות את זה, אז למה שאני אהנה מזה, ואני בכלל לא אוהבת. עכשיו, צריך להפריד פה בין מה שהיא אמרה בסוף, את לא צריכה להעלות את עצמך, את לא צריכה להעלות מה שלא מתאים לך, את לא צריכה לשתף את החיים שלך, את יכולה להיות מאוד מאוד ממוקדת בתכנים שהם נכונים לעסק שלך, ובתחומים שבהם את רוצה להשפיע, ובתחומים שבהם את רוצה שהעולם יהיה מקום טוב, שבגלל זה את פועלת ועשית דווקא את העסק המסוים הזה. וכשתעשי את זה מתוך המקום הזה, בלי לחץ של להיכנס לאיזשהו תכתיב, או כי כולם מעלות את החיים שלהם, אז אני חייבת לעלות, ממש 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 לא מאמינה בזה. ובלי מקום של כאילו, שוב, לא לתבניות מסוימות ולא לזה, פשוט תלכי עם הלב שלך. אבל כן תנסי להגדיל את המקום הזה ולדעת שכשאת אכפת לך בתכלס מעוד אנשים, כשאת רוצה שלעוד אנשים יהיה טוב בעולם, שעוד אנשים הם יקנו את המוצר שלך, כי איכות החיים שלהם תשתנה, את באמת תמצאי את המקומות האלה שאת כן מרגישה שאת מצליחה להתחבר משם, ומשם זה יגדל ויתרחב, ופתאום את תרגישי שוואי, בא לך לעלות איזה סרטון, ובא לך לעלות בא לך אפילו להתארח בפודקאסט, או בא לך לכתוב על איזה נושא מסוים, או לעלות איזה הקלטה מסוימת, או לעשות זום מסוים בנושא. הכל יכול להיות, תמצאי את המקומות, אני אומרת, היום אנחנו בעידן שהוא ממש בר מזל. גם השיווק שלנו, הוא יכול להתחיל מהמקומות שמתאימים לנו תקציבית והכל. הוא גם יותר סביב תכנים, ואז כל אחד יכול לבחור את התכנים שלו. וגם יש כל כך הרבה אופציות, יש קווי טלפון, ויש זומים, ויש פודקאסטים, ויש פוסטים, ויש סרטונים, ויש קבוצות, ויש דיונים, ויש סטטוסים, ויש וואטסאפים, ויש מיילים, ויש באמת כאילו אין ספור דברים שמתאימות כל אחת מבחינת העקרונות והזה, וכל אחת מבחינת מה שהיא גם רוצה ומתחברת, יש כל כך הרבה, כמעט אין מצב שאפשר להגיד כאילו, אוקיי, אין מצב שאני עושה שום דבר בעולם. כי אם את טובה בדיבור, אז תלכי לדיבור, ואם את טובה בהסרטות, תלכי להסרטות, ואם את טובה בכתיבה, אז מהמם בכתיבה, ואם את טובה בכל מיני, להעלות כל מיני נקודות, והנקודות מעניינות, אז פשוט תעשי את זה, ותקשרי את זה לעסק שלך בצורה נכונה, ואז כשאת מכניסה בזה גם את המשמעות, וגם את החיבור למה שאת עושה, אז באמת את תתחילי למצוא בזה לאט לאט את ההנאה. עכשיו, זה לא אומר שזה צריך להפוך לכל העסק, אנחנו מדברות על שיווק, שצריך להיות לו אחוזים מאוד מאוד גבוהים, בעסק, גם מבחינה מדעית, וגם כמו שאמרנו, מבחינת הכלי לשפע, כשאנחנו מדברים נטו על שפע, ככל שאני אגדיל את הכלי, ככל שאני באמת אהיה סביב המטרה הזאת, שעוד אנשים יקבלו מהשפע הזה שאת רוצה להביא לעולם, והעולם יהיה מקום טוב יותר, ואת תגיעי ליותר אנשים, אז לאט לאט את תמצאי שם גם את ההנאה, וגם את המקום שבאמת כאילו כיף לך שם יותר, כי יהיה לך שם את המשמעות, וכרגע כיום, זה כנראה איזשהו משהו שעוצר אגב מלא אנשים,
שבאמת השיווק הוא משהו יותר חיצוני, והשיווק הוא משהו יותר פוליטיקאי, או לא יודעת כאילו איך לקרוא לזה, שזה כאילו, אבל שיווק היום, ואני אחזור למה שאמרתי לעידן הבר מזל, שיווק היום יכול להיות כל כך כיף, כי הוא יכול להיות כל כך אותנטי, ואת יכולה פשוט להביא את עצמך, ואת יכולה פשוט לעשות את מה שמתאים לך, ואת יכולה פשוט לדבר על מה שמתאים לך, ולדבר על מה שרלוונטי לך, וכמובן, כמובן, כמובן ללקוחות שלך, שעל זה אנחנו הרבה מדברות. ולכן אם אנחנו נחזור לנקודה הזאת, שמה ששלי יגיע עד אליי, אין בזה ספק. זה יגיע עד אליי, אבל כמו יש את המשל, אני לא יודעת אם משל או איך לקרוא לזה, בדיוק, אבל כאילו את הבן אדם שהוא שהוא היה בנער, ואני ככה, זה עולה לי תוך כדי, גם לא משהו שרשמתי לי קודם, אבל שהשם שלח לו כל מיני עזרות, ואז כאילו כל הזמן אמר, אוקיי, אבל למה אתה לא עוזר לי? כי השם שלח לך מטוס, השם שלח לך גשר, ואת הכל אתה לא רואה, אז איך ייכנס שפע? זאת אומרת, נכון, זה יגיע עד אליך, אבל אתה צריך לפתוח את הידיים בשביל שאתה תרגיש את זה, בשביל שזה ייכנס אליך, בשביל שאתה באמת תהפוך להיות הבן אדם הזה שמסוגל להכיל את זה. בוא נדבר על העניין הזה באמת של ההשתדלות. עד כמה, איפה לעצור, מה הגבול, מה קורה שם. ושם באמת התשובות הן רחוקות מלהיות חד משמעיות. יש ככה כמה נושאים עיקריים שרציתי לדבר עליהם בנקודה הזאת. אחד, הנושא הזה שהיא אמרה שנשים באמת זה לא העול שלהם, זה לא העול של הפרנסה, לא אמור להיות עליהם. ואני חושבת שגם על זה אפשר לפתוח ממש פודקאסט בנפרד על כל העניין הזה, כמה זה משמעותי בהשלכה הזוגית, כשהאישה לוקחת את כל העול ואת כל האחריות, וכשלפעמים מתהפכים התפקידים, ואישה היא כל הזמן במקום של משפיע, במקום להיות במקום של מקבלת. אומרת לכם כל מיני דברים שעברתי על עצמי, עברנו בזוגיות שלנו, ואני בהחלט חושבת שזה נושאים מאוד מאוד חשובים, ובאמת אולי אני נפתח את זה בפודקאסט נפרד, אולי אפילו עם יועצת זוגית, או לא, אני כאילו אגיע לזה בנפרד. אבל מה שאני, סליחה, שתיתי קצת, אבל מה שאני רוצה כן להגיד וכן להביא מפה בנושא הזה, שבאמת זה נכון. זאת אומרת, חובת, איך נקרא לזה, הפרנסה של הבית, היא באמת לא תלויה באישה. זה באמת הגבר ואישה, היא הרבה צריכה ללמוד להיות בעמדת קבלה. היא הרבה צריכה להיות בעמדת מקבלת. אפילו שלפעמים הרבה יותר קל לנו להיות במקום של השליטה ובמקום של הנתינה ובמקום של אבל כן, לדעת להיות במקום של המקבלת, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לנשים. אבל בעניין של ההשתדלות, חשוב להבין שכאילו בעצם הרבה פעמים אני שומעת, לאו דווקא, היא דווקא פחות הרחיבה על זה, אבל כן שומעת מהרבה נשים שפעם ופעם ופעם היה ופעם היה. ואני אומרת כאילו להגביל דברים שאנחנו חיים היום, להגביל דברים מפעם ולקחת משם רק נקודה מסוימת אחת קטנה, זה כאילו חוטא לאמת, כי אי אפשר באמת לעשות הגבלה בין פעם להיום ולקחת משם רק נקודה אחת. ולהגיד פעם נשים הם לא עבדו, ופעם נשים בכלל לא לפרנסה לא היה אליה. אבל הפעם הזה היה כל כך שונה, נשים עשו כל כך דברים אחרים, מעמד האישה היה שונה, כל העולם היה שונה, לא היה לא טלפונים ולא בינה מלאכותית, וחיו הרבה יותר בחמולות, והאישה עשתה הרבה יותר דברים בבית, והיה צריך הרבה פחות כסף כדי להתפרנס, ופעם כל העולם היה שונה, אז כאילו, אני אומרת כאילו לפעמים כשאנחנו זה, אוקיי, אז בוא נחזור לנסוע בסוס ועגלות, ובוא נחזור כאילו להשתמש בפיילוט, נראה לי קראו לזה, שבמקום מכונת כביסה וכל מיני דברים. ואז אנחנו נוכל באמת להגביל לפעם. אני כמובן אומרת את זה בחיוך ובצחוק, אבל אני אומרת כאילו באמת, זה לא באמת יעיל ולא באמת עוזר להשוות את החיים של פעם להיום. אנחנו כן צריכים להבין מה הנקודות המרכזיות מבחינת היהדות, מה משמעותי, ושם, כמו שאמרנו, משמעותי זה שאישה היא בעמדת קבלה, שהגבר הוא זה שמוביל, שהגבר הוא זה שנותן, שהגבר הוא זה שדואג לאישה, וזה הרבה נמצא בידיים של האישה, כי אם היא לא יודעת לקבל, ואם היא לא נותנת לעצמה להיות בעמדת מקבל, אז הגבר כמובן לא יכול לתת, אז כמו שאמרנו, זה נקודה בפני עצמה,
אבל בתכלס היום, אני שמעתי מאיזשהו רב שדיבר על זה, זה היה לפני מלא שנים, אין לי מושג מי הרב, ואפשר לא לקחת את זה כממש כאילו ציטוט, אלא יותר כרעיון, שאז אני זוכרת שהתחברתי אליו, והוא הלך איתי הרבה זמן, שנשים שאלו אותו, אוקיי, אז כמה אישה צריכה להשתדל היום בימינו? והוא אמר, כפי הנהוג, בפחות או יותר כפי הנהוג, בשנים שאנחנו חיים. זאת אומרת, גם הוא אמר וגם הוא הביא את העניין הזה שבעצם בסוף אנחנו חיים היום. והיום יש איזשהו, אמנם נשים לקחו את זה על עצמם, ואומנם הן לא חייבות, ואני עוד שנייה אתן איזשהו הסתייגות קלה בעניין הזה של כאילו, מתי באמת לא צריך לצאת לעבוד, אבל באמת אם נשים כן רוצות ויכולות וכולי, אז באמת היום אני חושבת שזה באמת, אישה חייבת לצאת לעבוד. כאילו זה באמת, כמו שאמרנו, זה לא הימים של פעם. אין לנו בעיניי מה לעשות כל כך הרבה זמן בבית. אנחנו יכולות לאפות, לבשל ולזה. אפשר להתנדב, וכן אומרת מי שזה מאוד מאוד מתאים לה, ומי שיודעת למלא את הזמן שלה, ושהיא לא תיכנס לסוג של שיממון ודיכאון, ולמקום כזה של הרגשת חוסר מימוש וחוסר סיפוק וחוסר משמעות. מדהים, למה לא? אם את מרגישה שאת מסוגלת להיות כל הזמן בבית, אגב, אני פעם אמרתי שמה אם אני לא אצטרך לצאת לעבוד, אני בטח אהיה כל היום בבית, ואני כל הזמן אהיה יפה ויבשל ויצייר וכולי. אני לא יודעת אם התבגרתי או שנהייתי בשלה יותר, או שנהייתי יותר, אני לא יודעת, אבל היום, גם בעזרת השם, שיהיה מצב שאני לא אצטרך לצאת לעבוד מבחינה תקציבית, ברור לי שאני אמשיך להיות בעשייה. אולי אני אקח יותר הפסקות, אולי אני אקח יותר חופשים, אני אולי אטייל יותר בעולם, כי אני נורא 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 אוהבת לטייל בעולם היפה של השם ולראות נופים יפים, אבל בסוף אני מרגישה שכאילו אין לי מה לעשות כל היום בבית. אוקיי, אני אבשל, אני אמלא את המקפיא, אני יפה, אני אמלא את המקפיא, אני אצייר, כאילו מאוד מעניין אותי ומגרה אותי לצייר על קירות, ולפעמים אני גם קצת מסתעדת, או זה סתם כי אני נהנית מזה. אוקיי, נו, ומה אז? וכמובן נגדל את הילדים שלי, אבל ברוך השם היום כן נוהג העולם שיש להם את המוסדות שלהם, וגם אם הם יחזרו יותר מוקדם, אז הם אוהבים ללכת לחברות כי משעמם להם כל כך הרבה זמן, וברוך השם אני מרגישה כאילו, היום שכאילו יש לנו, וזה בסדר, אני גם עובדת ונהנית מהעבודה, וגם בבית, דיברנו על זה, כמו שאמרתי לכם, פרק 9, אם עדיין לא הקשבתם, אני ממש ממליצה לחזור ולהקשיב, וזה מאוד מאוד משנה איפה הראש שלנו והכל, ואני הכי בעד שרוב המאוויים שלנו יהיו בתוך הבית, אבל עדיין שזה יהיה רק 100%, אני לא יודעת אם הייתי מסוגלת, אני אומרת לכם בכנות, אני מאוד אוהבת את העבודה, אני מאוד אוהבת את המקום הזה של הנתינה, ושל באמת לעזור לאחרים, לעזור להם לראות נקודות מבט שונות, האימונים, הדברים האלה, וכל אחת עם מה שהיא עושה, בין אם את מייצרת גרביים שעוזרים לאנשים להיות יותר צנועות או בנוח, או לא משנה מה, בין אם את מייצרת משקפיים, ובין אם את רואת חשבון, ובין אם את גרפיקאית, זה ממש לא משנה מה את עושה. וכשאת עושה משהו שיש לו משמעות, שהוא עוזר לאנשים אחרים להתפרנס יותר טוב, לחיות יותר טוב, להיות יותר בטוב עם עצמם, להגדיל את איכות החיים שלהם, בין אם זה קצת, בין אם הרבה, אז זה כיף, את נהנית מזה, אז פה אני אגיע למקום של כאילו, אוקיי, למי לא מתאים לצאת לעבוד, או עד כמה השתדלות, כמו שאמרנו. אם את מגיעה למקום שאת מרגישה שאין לך חיים, שאת נחנקת, שאת לא נהנית משום יום, שלא בא לך לעבוד, אני אומרת באמת, אוקיי, אז כאילו, מי אמר? משהו שם צריך להשתנות. כמו שאמרתי בפרק הקודם, אסור לסבול. אישה לא הגיעה לכאן בשביל לסבול, וכאן יש כן הבדל מגבר שהוא חייב לעמוד בכתובה שלו, זה לא משנה מה מימו, הוא צריך להביא הביתה פרנסה, נקודה. אמנם גם שם חובת הלבבות אומר שבשאר הביטחון הוא צריך לעבוד גם מתוך מקום שהוא נהנה, וזה חלק מההשתדלות והכל, אבל עדיין בסופו של דבר יכול להיות שהוא יעבור דרך עד שהוא יכיר את עצמו, וגם אנחנו עובר דרך, אבל זה מחובתו, לעמוד בכתובה ולתת את איך אומרים? לעמוד בהתחייבויות שלו. אישה היא בעצם לא מחויבת. אם את סובלת ואם את לא נהנית בעבודה ברמה קיצונית, ברמה שאת כל יום באה הביתה ומקללת את העבודה או את הסובבים, ברמה שאת כל יום חוזרת עצבנית, ברמה שאין לך סבלנות לעצמך, לבעלך ולילדים, אז אני אומרת, אז לא. אז צריך לעשות שם איזשהו שינוי, צריך לעשות שם איזשהו חשיבה מחדש.
וזה השתדלות שהיא ממש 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 לא השתדלות, כי אישה לא צריכה לעבוד על חשבון עצמה, אישה לא צריכה לעבוד על חשבון זה שהיא מרגישה מתוסכלת ובעצבים וחסרת מימוש, אישה לא צריכה לעבוד משום מקום כזה. ולכן אם את מרגישה שעברת את הקצה, אם את מרגישה שהגעת למקום שזהו, עד כאן ההשתדלות שאני יכולה ומסוגלת לעשות, ובמקביל להישאר בטוב ובכיף ובשפיות ואימא טובה ועם סבלנות לילדים והכל, מעולה. אז זה עניין כאילו של מאוד מאוד של הרגשה. אין פה עניין, יש אחת שיש לה, גם הצרכים שלנו, חשוב לדעת, הם מאוד מאוד משתנים. אנחנו מאוד אוהבים לראות סביבנו כאנשים מה כולם עושים ולפי זה, אבל לא, יש אישה שצריכה לישון 6 שעות ביום וזה מספיק לה, ויש אישה שהיא צריכה 8, פחות מזה אין מצב, וזה ממש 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 בסדר. יש כאלה שהגוף שלהם דורש יותר שעות שינה, ויש כאלה שבלי השעה בצהריים הם לא מסוגלות להמשיך לתפקד, ויש כאלה שלא צריכות את השינה הזו בצהריים, וזה ממש ממש בסדר. זאת אומרת, רמת ההשתדלות היא צריכה להיות מאוד מאוד בבדיקה פנימית ובהסתכלות פנימה, ולא הסתכלות החוצה. כי באמת לכל אחת יש את הכוחות שלה, כל אחת יש את הכלים שלה, כל אחת יש את הגוף שלה, ורק היא יודעת באמת למה היא מסוגלת ולמה היא זה, ואין שום עניין, אלא הפוך, יש עניין שלא להגיע. לא למקום שיש שחיקה, לא למקום של עצבים ושל חוסר כוח ושל חוסר סבלנות חוסר סבלנות לעצמי, חוסר סבלנות לזוגיות, חוסר סבלנות לילדים, חוסר סבלנות לכל דבר. זה, אם אנחנו נמצאות במצב כזה, אנחנו יודעות שעברנו את סף ההשתדלות, וזה ממש ממש לא השתדלות. כי השתדלות היא צריכה להיות, כן, שאני במקום שאני דואגת ואכפת לי שהעולם יקבל את המוצר שלי, שאני דואגת וסביב זה, ואני סביב להגדיל את הכלי. אבל אני בטוב עם זה, אני מרגישה שאני במקום שלי, אני מרגישה שאוקיי, מקסימום התגרתי את עצמי קצת, אבל לא נקראתי ברמה שכל מה שבא לי זה רק להיכנס תחת לפוך ולא לקום. אז עכשיו, יכול להיות שיהיה ימים כאלה, זה בסדר, כל אחת פתאום מגיעה לימים שהם יותר מקרי קיצון. מתי זה מדליק נורה אדומה, ומתי זה אומר, אוקיי, עברתי בטוח את גבול ההשתדלות, כשזה לא מצליחים לצאת משם, ושזה קורה עוד יום ועוד יום ועוד יום, ואת מרגישה שחודש, חודשיים, את לא מצליחה לצאת מהמקום הזה, ואת נמצאת במקום הזה של עצבים על כולם, ושל או דיכאון, או חוסר מימוש, או חוסר סבלנות, או מה שלא יהיה, אז יכול להיות שמשהו שם לא מדויק ולא נכון, ושוב, ההסתכלות היא רק פנימה, לראות מה נכון לך, בלי להסתכל על שאר העולם, לכל אחד נכון משהו אחר. מה נכון לך? כמה השתדלות? אולי את צריכה לדייק שם משהו באיך שאת עובדת, אולי את צריכה לדייק משהו בשעות העבודה, אולי את צריכה לדייק משהו בללמוד משהו שיקל עלייך, או לקחת עזרה, שתהיה לך יותר קל, או במנטלי שבאמת את תוכלי לקבל יותר חוסן ויותר ביטחון עצמי ויותר ערך ואולי את צריכה לקחת יותר ברזל, פשוט שיהיה לך יותר את הכוחות לעשות את זה, או אולי באמת את צריכה להגדיל שעות שינה ביום, או אולי את צריכה לשתות יותר מים, או אולי את צריכה לעשות יותר כושר. כאילו זה יכול להיות ממש טווח מאוד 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 רחב, שככל שאת תתחברי יותר לעצמך ותרגזי את המבט במקום הזה פנימה, את תדעי באמת מה צריכה לעשות שם. אבל ברור שאין עניין, וזה הפך הביטחון לעבור את הגבול הזה של השתדלות. ולכן אנחנו לא אומרים, את צריכה כל הזמן להתאמץ ולעשות ולפתוח את הכלי, אבל יש היסטריה להגדיל את הכלי. לא, זה כאילו כמו שאמרנו להחזיק את השתי תנועות, מצד אחד אני כל הזמן מגדילה את הכלי, וכל הזמן דואגת ואכפת לי שהעולם יקבל את מה שיש לי לתת, שהכוחות שלי באמת יתגלו החוצה, כי הרי הכוחות שלי לא באמת מתגלים החוצה אם הם נשארים אצלי, זה סוג של פרדוקס, כן? והכוחות שלי באמת יתגלו החוצה כשאני באמת יגיע לעולם, וכששם אני אבין מה אנשים אומרים, ומה הם חושבים, והם ידייקו לי גם את המוצר שלי, כי ככל שאני אגיע ליותר אנשים, אני גם יבין יותר על המוצר שלי, עד כמה אנשים מרוצים, לא מרוצים, איזה כל מיני הצעות לשיפור, כל מיני דברים, שעד שאני לא אצא, והדבר נשאר אצלי, אני לא באמת יכולה לשפר את המוצר, ולגלות את הכוחות שלי עד הסוף. אז זה באמת משהו שהוא מאוד מאוד ככה, כמו שאמרתי, את שתי התנועות האלה, ובמקביל, אוקיי, כאילו לדעת לשחרר כשאני, לעשות את ההשתדלות שהיא נכונה לי, שהיא מרגישה, שהיא בגדר הזה, אם נחזור לרב הזה, אני לא זוכרת אם סיימתי להגיד את מה שהוא אמר, הוא אמר השתדלות הרגילה, אם השתדלות הרגילה בימינו זה בין 6 ל-8 שעות עבודה, אז זה ההשתדלות שאישה צריכה לעשות בהתאם לכוחות וליכולות שלה, 3, 4, 5 פעמים בשבוע, כל אחת מה שמתאים לה ומה שנכון לה.
אז אין אף אחד בעולם שיוכל להגיד לך, תקשיבי, זה כמות ההשתדלות שאת צריכה לעשות, את צריכה לעבוד ביום 4.5 שעות, 5 פעמים בשבוע, או שיגיד לך להפך, את צריכה לעבוד כל יום 9 שעות, אין מישהו כזה. כן, יש איזה זה שאמרנו שהרב הזה אמר, לפי ההשתדלות ההגיונית, ואיך אומרים, זה דבר שהוא כאילו מאוד קל לבדוק אותו. עכשיו, מעבר לזה, אני שנייה אומרת, אם באמת מישהי מרגישה שהיא לא יכולה לעשות את ההשתדלות הזאת, המינימלית, זה בסדר גמור, שבי ותתפללי. הלוואי והיינו בדרגה כזאת, אני אומרת, אני כל כך מאמינה בתפילה. תפילה היא לא רק הוספה להשתדלות, והיא לא רק הבסיס להשתדלות, היא ממש השתדלות בפני עצמה, והיא מאוד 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 חשובה, וכדאי, ואני ממליצה בכל פה להוסיף אותה בבוקר ובערב ובצהריים. לא, אני לא מצליחה להתפלל 3 תפילות ביום, אבל אני כן משתדלת לפחות לפתוח בוקר, והלוואי שנצליח להתמיד בזה, שזה בהחלט מאתגר ולא קל, ולא תמיד אני מצליחה, אבל אין כמו יום שנפתח עם תפילה. ואיך קוראים לזה? מה שרציתי להגיד לעניין של ההשתדלות, שתפילה השתדלות בפני עצמה, את לא מסוגלת לצאת לעבוד, אין בעיה, שבי 4 שעות, ותתפללי כל יום 4, 5, 6, 7, 8 שעות. כמה שאת מרגישה שההשתדלות שאת מסוגלת לעשות, אין לי שום ספק שאת תראי בחיים שלך תוצאות מטורפות, כי תפילה זה עבודה בפני עצמה. אבל בסוף אנחנו לא באמת מסוגלות לשבת כל יום 8 שעות, אפילו לא 6 שעות ואפילו לא 4 ולהתפלל. וזה גם, איך אומרים, כן, השם מנהיג את העולם בדרך הטבע, והוא רוצה שנצא, והוא נתן לנו כלים לצאת ולעשות ולפעול, וזה בעצם מה שאנחנו בעצם רוצות לעשות, כמו שאמרתי, היום מאוד מאוד קשה, בסוף צריך לדעת שהעולם, זה העולם היום, והדברים השתנו, והיום כן נשים רגילות לקחת לפחות חלק מהסיפוק, וזה מדהים והלוואי, וניקח את רוב הסיפוק שלנו מהבית, ואת רוב הסיפוק מהילדים, ומההשקעה בהם, ומהטיפוח בהם, ומהחינוך בהם, ומהקשר איתם, ומהזוגיות, אבל זה בסדר שיהיה לנו גם חלק מהסיפוק מהעבודה, זה בסוף אין טעויות, השם עשה את העולם הזה היום כמו שהוא, כי הכל מדויק, כי הוא רצה שזה מה שיהיה היום, ובסוף אנחנו חיות בעולם הזה היום, והעולם הזה אנחנו רגילות לקחת חלק מהסיפוק מהעבודה, ובהחלט חלק מהמשימות שלנו, חלק מהעבודה שלנו, זה להיות כל הזמן בקונטרול, ולהיות מחוברות לעצמנו, כי בלי החיבור הזה אנחנו מאוד מאוד מהר נוכל לאבד גם בכמות ההשתדלות, גם בלפתוח את הכלי, גם באמת להביא את עצמנו ולגלות את הכוחות שלנו החוצה. אז באמת העניין של החיבור פה הוא מאוד מאוד משמעותי. כשאנחנו פועלות ממקום של חיבור, במקום שאנחנו באמת רוצות לעשות טוב בעולם, ורוצות שהעולם יהיה מקום טוב יותר, אז אנחנו לאט לאט נבין עם עצמנו, וזה בסדר שזה דרך, וזה בסדר שזה ייקח זמן, אבל לאט לאט אנחנו נבין עם עצמנו איך אנחנו יכולות לפתוח את הכלי הזה גדול יותר, איך אנחנו יכולות לאט לאט להכניס שם משמעות וסיפוק והנאה, גם מדברים שלפעמים היו לנו רחוקים. והיום בשביל להגיע לאנשים, באמת העניין של השיווק הוא מאוד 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 משמעותי, ואם אין כאילו אני אומרת, אם בסוף העסק, כמו שאמרתי, הוא בנוי על אנשים. אם אין לי אנשים בעסק, אין לי עסק. זה לא באמת שאני יכולה לפתח מוצר שנשאר אצלי ולהגיד, אני מגלה את הכוחות ואת הכלים שלי. אין מה לעשות, זה באמת עובד אחד עם השני. זהו, אני מקווה שככה הקפנו את כל הנושאים. אני שנייה עוברת על מה שרשמתי לי בנקודות, וככה ממש מעניין אותי אם הרגשתם שזה פשוט מתוך הלב שלי, כי זה כל כך הרבה דברים שחשבתי עליהם כאילו שנים, זה לא עכשיו, והגעתי לכל מיני מסקנות, וחקרתי את הדברים האלה, וקראתי כל כך הרבה, והקשבתי כל כך הרבה. ובאמת, האיזון הזה בין לעשות מה שמתאים לך ומה שנכון לך, לבין מה שבאמת נדרש מאיתנו כדי לצאת ולגלות את הכוחות שלנו בעולם, לא סתם אנחנו הגענו למקום שהוא באמת, איך אני אקרא לזה, מקום שסוג של בועטים בנו וכאילו, לכו לצאת לעבוד. אחת מהסיבות זה באמת כדי שנעשה את זה, כדי שנגלה את הכוחות האלה. ואי אפשר לגלות את הכוחות האלה כשאנחנו תכלס לא באמת מגיעים לאנשים, ולא באמת
אז בסוף כן, לדעת שזה האחריות שלנו להגיע לאנשים. האחריות שלנו שאנשים יכירו את המוצר שלנו. האחריות שלנו, איך אנחנו עושים את זה בצורה יותר נעימה, יותר כיפית, יותר טובה. אז דיברנו על זה המון במהלך הפרק, ואני מקווה שזה ככה פתח לכם את העיניים. וואו, נראה לי יצא פרק ממש ממש ארוך. מקווה שככה עניתי על לוז הדברים. וזהו, שתהיה לנו באמת... אנחנו ככה, אני מקליטה את זה ביום חמישי, שתהיה לנו סוף שבוע מדהים. לא יודעת מתי הפרק הזה יצא, מקווה שבימים הקרובים. אז שתהיה לנו שנת מיסים, איך נקרא לזה, הכי טובה בעולם, ובאמת כל יום ויום יהיה היום הכי שמח ומאושר ומגשים את עצמו ובסיפוק ובחיבור לעצמנו ובנעימות לכל אחת ואחת. אם אהבתם והתחברתם לפרק, אני כל כך אשמח שתעשו לייק או עוקב או מעקב, זה עוזר לי לקדם את הפרקים, ואני כל כך רוצה שזה יגיע לעוד נשים. אז אני ממש ממש אשמח אם תעזרו לי, וכמובן אתם יותר ממוזמנות לכתוב לי באישי הוספות, דעות, תגובות וכו'. וכמובן, יש לכם עוד שאלות שאתם רוצות שנבנה עליהם פרקים נוספים, אז אתם יותר ממוזמנות. ותודה ענקית שוב מכל הלב לכל אחת ואחת שבאמת עוצרת וכותבת לי ומפדבקת, אני סופר מעריכה את זה, זה ממש ממש משמח אותי. אז ניפגש בעזרת השם בפרק הבא, ועד אז שיהיה לנו מלא שפע וטוב בעזרת השם.